בכפר קטן, על שפת יער אירופאי רחב, עמד איכר בשם תומאס. מעל 20 שנה עבד עם סוסו הוותיק, ברונו, סוס גדול, חום, בעל מבנה מרשים, שהיה פעם מהיר וחזק. אבל השנים עשו את שלהן. ברונו כבר לא רץ כפי שרץ פעם, לא משך את העגלה כמו פעם, ולעיתים נעצר באמצע הדרך כדי להתנשף. תומאס אהב את הסוס, אבל ידע שאין לו ברירה. הוא חייב למכור אותו, ובמקומו לקנות אחד אחר, כדי שיוכל להמשיך להתפרנס. ביום השוק, תומאס הוביל את ברונו בעדינות. ברונו פסע לאט, ראשו מעט שמוט. הסוחרים קראו מסביב קריאות, עצים, חביות, כלים למחירה. ותומאס עמד בצד עם שלט פשוט, סוס למחירה, רגוע, נוח ואמין. ניגש אליו גבר צעיר בשם אוליבר. הוא בחן את רגלי הסוס, משך מעט ברסן ושאל, אמין, למה אתה מוכר אותו? לאחר נשימה עמוקה, תומאס ענה לו, הוא קצת איטי לאחרונה. הוא לא מסוכן, אבל הוא כבר לא מתאים לעבודת שדה כבדה. אוליבר חשב לרגע ושאל בחצי חיוך, אז בגלל זה הוא זול, תומאס הנהן, ואוליבר שילם, לקח את הסוס ויצא לדרך. אוליבר לא הספיק לצאת מהכפר, וברונו כמעט נעצר לגמרי. אוליבר משך קלות במושכות. נו ברונו, בוא נזוז. ברונו הניע את ראשו באיטיות, כאילו הוא אומר, אני עושה את המקסימום. אוליבר נאנח. זה לא יעבוד איתך ככה. ולמחרת חזר אוליבר לשוק. הפעם עם ברונו לצידו. הוא עמד בפינה שקטה בשוק, בלי שלט ובלי לחשוף שהסוס כמעט ולא מתקדם. בצהריים ניגש אליו שליח מהעיר הגדולה. אני מחפש סוס רגוע, כזה שלא ייבהל, שלא יקפוץ, ושלא ימהר לשום מקום, אמר השליח. אוליבר חשב שהוא מתבדח ושאל, אתה רוצה סוס שלא ממהר? בדיוק, אצלנו בעיר בונים מגדל שעון חדש. צריך להעביר זכוכיות גדולות ושבירות במורד הדרך התלולה. כבר שברנו כמה ארגזים. הסוסים החזקים פשוט מושכים מהר מדי. הוא נעצר מול ברונו. ברונו עמד בשקט, עיניו רגועות, נשימתו איטית. השליח חייך. הוא נראה מושלם. אוליבר גמגם מרוב הפתעה. השליח הציע מחיר גבוה בהרבה ממה ששילם אוליבר יום קודם. אוליבר לא האמין. ברונו, שסירב ללכת מהר, הוא עכשיו היה סוס מבוקש ביותר. השליח לקח את ברונו לעיר, ושם הפך הסוס האיטי לשם דבר. הסוס היחידי שהצליח להוביל את הזכוכיות השבירות בשלום. הסוחרים העריכו אותו, הילדים ליטפו אותו כשעבר ברחוב. וכשתומאס שמע על הסיפור, חייך לעצמו. ידעתי שברונו עוד יעשה משהו טוב לעולם. מה שנראה כמו חולשה בהקשר אחד, יכול להיות יתרון מובהק בהקשר אחר. אין דבר שאין לו ערך, צריך רק למצוא את המקום שבו הוא מתאים.